גם עבורי זה כבוד גדול להצטרף לדוברים ביום העיון, ובדומה לאחרים אני מניח. אני מרגיש מתח בין ההזדמנות לשאת הרצאה לכבודו של דני לסקר ובין הרצון לשאת הרצאה עליו. הרצאה מהסוג השני תבטא בין השאר את הכרת התודה שלי שטוף הלב המתמשכת שדני הפגין כלפיי כבל רוח נדיבה שאין שווה לה, למעט זו של דבי כמובן. למזלי אני יודע שהקהל הנסף כאן אינו זקוק לסיפורים שלי על מעלותיו של דני, ולכן אסתפק את עצמי ולאחל לו עוד שנים רבות של פוריות מחקרית והצלחה רבה בהגשמת חלומות חדשים, מקצועיים ואישיים כאחד. באשר להרצאה לכבודו של דני, ניסיתי למצוא דרך לשלב בין ההתעניינות שלי בתגובות שהתעוררו לאורך הדורות לפרשנות המקרא של רש"י, ובין סוגיית היחס שבין יהדות לפילוסופיה, שהיא רק אחת מהסוגיות שבה התמקדו מחקריו המגוונים של דני. השאלה על הפרק היא זו: כיצד פרשנותו של רש"י למקרא, ובפרט פירושו לתורה, התקבלה על ידי הוגים ששאפו ליישב בין היהדות לבין חשיבה פילוסופית, לאור העובדה שמפעלו של רש"י משקף התעלמות מהמסורת המדעית היוונית-ערבית, או לפחות אריסטוטלית? זה לכבוד פרופסור הרווי, דיברתי איתו על זה, כן, שיכול להיות שרש"י כן ידע דברים על המסורת, אבל אריסטוטלית לא, שממנה ינקו הרציונליסטים ימי הביניים. בכוונתי לבחון שאלה זו על בסיסו של מקור יחיד, ספר צפנת פניח, פירוש לתורה שחיבר ההוגה המימוני בין המאה ה-14, רבי אלעזר אשכנזי בן נתן הבבלי. צריך לומר שעמדתו של אלעזר ביחס לרש"י אינה תגובה אופיינית לזרם הרציונליסטי, אולם גם אין היא בבחינת קול בודד. ישנם עוד מספר הוגים, שמספרם אמנם מצומצם, הנוקטים גישה ביקורתית כמו זו שאלעזר אימץ. המאפיין הבולט ביותר בתגובתו של אלעזר לרש"י היא ביקורת כלפי פירושיו מתוך תחושה חזקה וכנה של עליונות. אנסה למקם תגובה זו במסגרת הרחבה יותר של המוטיב שהוזכר בכותרת שלי, הפילוסוף במרחב הציבורי, תוך התמקדות בעמדותיו של רבי אלעזר בנוגע להוראה להמונים. אבל מוטב תחילה לייחד מספר מילים למחבר הכמעט עלום זה וליצירתו הבלתי מוכרת. צפנת פניח נכתב בשנות ה-60 של המאה ה-14 בסבירות די גבוהה אי שם במזרח הים התיכון. העותק היחיד שהגיע אלינו נמצא בכתב יד שהועתק ב-1399 וחריטים. כתב היד הגיע לווינה במאה ה-19 ונעלם עם עליית השלטון הנאצי באוסטריה. תצלומים של 29 דפי פוליו מתוך 129 דפי פוליו בסך הכל ניצלו בידי שלמה רפפורט, שפרסם אותם ב-1965 בכרך שמכיל את פרשנותו של רבי אלעזר על ארבע הפרשות הראשונות של ספר בראשית. עד אז ההתייחסות היחידה לפרשנותו בהגותו של אלעזר התמצתה במאמר שפרסם אברהם אפשטיין במאה ה-19. כאן עשוי היה הסיפור להסתיים, אלא שהתבאר לאחרונה שיצירתו של אלעזר ספונה בין המסמכים שנלקחו מהנאצים על ידי הצבא הסובייטי בסוף מלחמת העולם השנייה, והועברו למוסקבה. גילויו של כתב היד יאפשר הערכה בצורה מלאה יותר של חיבור המשתייך למסורת הפרשנית הרציונליסטית ושל הימי הביניים. אין כאן מקום לנסות לסרטט דיוקן אינטלקטואלי מקיף של אלעזר, די להצביע על כך שהוא לא רק היה חסיד נלהב של הרמב״ם, אלא לעיתים הוא אף מרשה לעצמו להפגין יומרות לימוניות. כדוגמה לכך ניתן להזכיר את ההערכה הבאה הקשורה לשאלת קהל היעד שלו, הוא הפנה את חיבורו. הוא מבחין בין אותם מעטים שהינם משכילים, או כאלו שיכולים להפוך לכאלה, ובין הרבים חסרי הדעת, אותם הוא מציין כאן כנשים וילדים, אך במקום אחר בצורה שוויונית יותר,
הוא כולל גם את מרביתם המוחלט של הגברים. בהערה הנזכרת הוא מדבר על דרשות, ציטוט, דרשות הנחמדות לשמוע בין נשים וטף. הוא מוסיף, ולא להם חיברתי זה החיבור, ואיני חושש עליהם אם ימאסעו דבריי, בכל מגמותיי, מגמתי אולי, להעיר הנבוך מבבוכותיו. אלעזר אמנם שואב את השראתו מהרמב״ם, אולם הוא היה נכון הרבה יותר מאשר רבו להביע באופן גלוי עמדות אריסטוטליות שהיו צפויות ודאי לזעזע ברגשותיהם של קוראים בעלי רוח שמרנית יותר. כדוגמה לאותה גישה המאפיינת את סופנת פנח, לא להסתיר דעות פילוסופיות מובהקות, אפשר לציין את הצהרתו הבאה. דע שההשגחה הפרטית שיש בעולם השפל על אישי האדם היא על הצדיקים החכמים בעלי השכל, אבל השכלים הרשעים הם משולחים תחת המקרים. יש עוד הד לנועזות שמופיע, או ליתר דיוק שהופיעה פעם בחיבור, בדברים שכתב המעתיק של צפנת פנח בשולי כתב היד, שבהם הוא מספר שהוא סירב להעתיק את פירושו של אלעזר לנס קריאת הים, פירוש שהוא ורבו תפסו כבלתי ניתן לעיכול. אמר רבי המורי המקצר, הוא כותב, הוגשה בעיניי כל כך פירוש זה החכם בקריאת ים סוף שקרא ים ליבי, ולכן לא כתבתיו שלא להיות מן הטובים בו. בדומה לפרשנים שכלתנים רבים, אלעזר משלב פרשנות פילוסופית אלגורית עם פרשנות פשט. בחלק מהמקרים זהו הרציונליזם הפרשני של אלעזר שמביא אותו לידי עימות עם פירושיו של רש"י. במקרים אחרים התיאולוגיה הנטרוליסטית שלו היא זו שאחראית על הפער המהותי שנפער בינו ובין רש"י. לעתים אנו עדים לעימות של המחבר עם רש"י גם כשרש"י כלל אינו מוזכר באופן מפורש. בפירושו לפסוק וירא אלוהים את הארץ והנה נשחת כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ, רש"י מסביר את הביטוי השחית כל בשר כמשמעו מסיק אפילו בהמה חיה ועוף נזקקים לשאינן מינן. בפירושו על אותו פסוק אלעזר מזלזל ברעיון שאמירה כל בשר כוללת את בעלי החיים. הזדווגות מין שבאינו מינו היא טבעית בעולם החי, ולכן לא ניתן להאשים את בעלי החיים בכך. יתרה מזאת, בעלי החיים אינם בעלי בחירה ואינם כפופים להשגחה פרטית, ומכאן שאינם אישים מוסריים כמו שמשתמע מהמסורת המדרשית שעליה מסתמך רש"י, ולכן הם אינם כפופים למערכת של קבלת שכר ועונש, עוד נושא שסטני כתב עליו. אף שהוא נמנע מלהזכיר את רש"י בהקשר זה, ישנה סיבה לחשוב שאלעזר התוודה למדרש, או לפחות ניתן להפריחו, כתוצאה מאזכורו אצל רש"י. ראיה לדבר, כפי שנראה, בשימוש שלו בביטוי של זלזול שמרמז להתנגדותו לרש"י במיוחד, בזה שהוא מכנה את הפירוש שהוא מפריך היתול וצחוק. נבין את משמעות הביטוי מיד לאור דוגמאות נוספות. ראשונה. המפגש בין יעקב לפרעה נפתח ומסתיים עם סוג מסוים של ברכה. ויברך יעקב את פרעה, זה בתחילה, ויברך יעקב את פרעה ויצא מלפני פרעה. הרעיון שמהגר שזה מקרוב הגיע, גם אם הוא אביו של המשנה למלך, יעתיר ברכה כלפי מי שהמצרים החשיבו כמקור כל הברכות כולן, מצטייר במקרה הטוב כדחוף, דחוק, לאורה של קריאה פשטנית. רש"י הבין את הבעיה, ולכן הוא הסביר את הברכה בשני האזכורים, לא בהתאם למשמעותה הרגילה, אלא כמצטיינת מין שאלת שלום או איחולים בראשיתו של השיח. גם בסיומו מפרש רש"י כדרך כל הנפטרים מלפני שרים, מברכים אותם ונותנים רשות. יחד עם זאת, בנוגע לברכת הפרידה, רש"י הוסיף רעיון מדרשי המחזיר את השורש ברך, ברך, לגבולות משמעות הסמנטית הרגילה יותר, ומוסיף נופך פלאי. ומה ברכה ברכו?
שיעלה נילוס לרגליו, לפי שאין ארץ מצרים שותה מי גשמים, אלא נילוס עולה המשקה. ומברכתו של יעקב ואילך, היה פרעה בא על נילוס, והוא עולה לקראתו ומשקה את הארץ. אלעזר מסכים עם הרעיון הראשוני המוצג בפירושו של רש"י, לפי כניסוחו, יעקב בירך את פרעה, ציטוט, כדרך היוצאים והנכנסים לפני המלך. אבל הוא חולק על הפרט הבא בקריאתו של רש"י, בזו הלשון. והאומר כי ברכו, שנילוס עולה כנגדו, עליהם ישחקו המשכילים. כי ידוע הוא העת שנילוס עולה, ולא בעבור פרעה, ולא בעבור שום איש. נשים לב שאותם אלו שאלעזר מכנה משכילים, לא רק התנגדו להסברו של רש"י, אבל תחת זאת אותם משכילים ישחקו לאלו שמציעים או מקבלים פירוש זה. תיאור דומה מופיע בפירוש בו אלעזר בוחן את הבקשה לזרע אותם מפנים המצרים על יוסף, למרות שצפויות עדיין 5 שנות רעב. רש"י מציין, ציטוט, שמכיוון שבא יעקב למצרים, באה ברכה לרגליו והתחילו לזרוע וחלה הרעב. לכאורה, יש כאן סתירה. מצד אחד רש"י מסביר שיעקב בירך את פרעה בברכה שהיה בא כדי לסיים את הרעב באמצעות עליית הנילוס, אולם כאן נראה שרש"י טוען שעצם הגעתו של יעקב למצרים הביאה עימה את סיומו של הרעב. אלעזר מפיג את המתח על ידי האמירה שלא ההופעה של יעקב במצרים היא שאחראית לסיום הרעב, כי אם אותה ברכה שהזכרנו, גם אמר היצחקי, כי מעת שבא יעקב וברך לפרעה, שנסתלק הרעב של 5 שנים. נשים לב לשני דברים. א', במקרה זה אלעזר מצטט את רש"י בשמו, או מוטב לומר כמעט בשמו, כשהוא קורא לו היצחקי. נשים לב גם שיישוב קשיים העולים מפירושו של רש"י אינו חלק מהמטרות שאלעזר הציב לעצמו, כמו סדרה של פרשני על שהתחילו לכתוב סופר קומנטרים על פירוש רש"י דווקא בתקופתו. הוא מעדיף את תפקיד המבקר החריף, וכך הוא מתנסח. אמר היצחקי, כי מעת שבא יעקב למצרים וברך לפרעה, שנסתלק הרעב של 5 שנים. וכל השמי ישחק לו, מאחר שהיה לו זה היכולת לסלק הרעב הנגזר, איך לא סילק הרעב מביתו? ולא אמר, זאת אומרת, אם כך לא היה צריך לומר, לכו ושיברו לנו משם ונחיה ולא נמות, לאחר שבידו להמית ולהחיות. הביקורת כלפי רש"י שזה עתה קראנו ראויות לציון מכמה בחינות. כרגע נדגיש רק שאלעזר מוסיף עוקצנות לביקורתו באמצעות משחק לשון המבוסס על שם אביו של רש"י. וזאת במטרה להזמין את קוראי צופנת פניך ליטול עמו חלק בזלזול כלפיו. במקרה זה ייתכן שהוא אימץ הערה פוגענית שאותה הפנה הפרשן הנערץ עליו ביותר, אברהם אבן עזרא, כלפי פרשן ששמו יצחק, זה בפירוש רבה לברשית ל"ט, והיצחק היא אמר בספרו, הכי קרא שמו יצחק, כל השמע צחק לו. אבל היסוד עליו עמדנו זה העניין של המשחק מילים. משחק מילים על שמו של רש"י, שמופיע במקומות אחרים בחיבורו. אמנם אין לנו זמן לפרט מקרים אלו, אך ראוי לנסות לבחון מה עומד מאחורי ביקורתו של אלעזר כלפי רש"י. לשם כך זה מועיל, כך אני מציע, וקח את בחשבון, בתמציתיות הנדרשת, את תפיסתו הדתית של אלעזר ביתר התמקדות מה שאני מכנה יחסו לחינוך במרחב הציבורי. עבור אלעזר, הדמות המגלמת את שלמות המין האנושי היא דמותו של הנביא. הנביאים מתוארים על ידו לא רק כמי שהאפילו גבהים האינטלקטואליים הכבירים ביותר, אלא אף כמי שנטלו על שכמם תפקיד של הנהגת עם. דא, הוא כותב, כי המנהיג השלם אשר שכלו תמיד באלוהיו, כמו משה רבינו עליו השלום, ידע, אולי צריך להיות פה
דרכי השם וסודותיו על האמת, והשתדל להנהיג אומה גדולה בדרך הישרה כפי שכלו והשגתו. השיטה כמובן דומה לזו של הרמב״ם בהתאם לתפיסת אפלטון ואלפרבי. לפני זמנו של משה, הדמות שהתאמצה להנהיג בדרך הישרה כפי שכלו, הייתה אברהם, אשר ציטוט, היתה ברוב שכלו ולימודו ליבו של הרבה בני אדם, להוציאם ממבוכותם. תיארו של אלעזר את אברהם מעוצב בבירור בהשפעת מורה הנבוכים. בחלק ב', פרק ל"ט, הרמב"ם מציג את אברהם כמי שמשדל לאנשים לאמונה מונותאיסטית ומושך, ציטוט, מושך אותם בנאומים יפים. בחלק ג', פרק כ"ט, רמב"ם מתייחס לדרך שבה אברהם טען בנחרצות כנגד אמונות אליליות. תיארו של הרמב"ם כולל גם הבהרה שדרך זו העמידה את אברהם בפני סכנה, מחשש למסקנות החתרניות שתומעות טיעוניו של אברהם. מלך עובד אלילים כלא אותו, החרים את רכושו וגירש אותו. נחזור לאלעזר. בהתייחסו לקריאה "לך לך" הפותחת את בראשית י"ב, הוא מציג במונחים קודרים אף יותר את ההשלכות שהיו לנכונותו של אברהם, ציטוט, לומר דברי אמת. פרשנותו מתחילה בדיוק כפי זו של רש"י, "לך לך להנתך", אבל הוא ממשיכה עם הערה החורגת לרוחו של פירוש רש"י, "להנתך שלא תהרג", בדרך שמזכיר את האתונאים שגזרו גזר דין מוות על סוקרט, בהאשמה של חתרנות. אלעזר מציין כי הצבאים, ולא רק המלך שלהם, איימו על אברהם. ציטוט, מפי הקבלה שמענו שחשבו להרוג את אברהם על שהיתה לבב היחידים לעבודת האל. כשם שאלעזר הולך מעבר לרמב״ם בייחוס כוונות רצחניות לצבאים, תיארו ביחס לאברהם נבדל מזו של הרמב״ם מהיבט נוסף. מדבריו של הרמב״ם עולה שאברהם סובל זלזול בעקבות מטרתו המונותאיסטית. וכן הוא כותב, שכאשר הוא חלק על שיטתם, על האנשים כולם, גידפו אותו הטועים הללו, גינו אותו וזלזלו בו. הוא סבל זאת, ממשיך הרמב״ם, למען האל יתעלה והעדיף את האמת על כבודו. תחת טיפולו של אלעזר, אברהם הוא-הוא שמגנה ומזלזל לקידום התכלית אליה הוא מכוון. ציטוט, וביקשו להמיתו מפני שלעג על שכלותם. בנקודה זו אנו מתחילים לטעות. האם בתיאורו של אלעזר ביחס לאברהם תמונות הדים אוטוביוגרפיים? הצהרתו אותה קראנו שלפיה כל מגמותיי להעיר הנבוך ממבוכותיו דומה לדבריו ביחס לאברהם והיתה בטוב שכלו ולימודו ליבות הרבה בני אדם להוציאם ממבוכתם. אפשר שאלעזר חש שגם הוא חי בתקופה שבה אמונות היסוד שהתורה מלמדת נמצאות תחת מתקפה או לפחות בסיכון של אבדון. כדי לחזק אפשרות זו, ראוי להזכיר את שנכתב בשורות הפתיחה של פירוש שהוקדש לפרקים הראשונים של חלק השישי של מור הנבוכים, ששם מחברו נמסר כאלעזר אשכנזי. משלושת כתבי היד ששרדו, שניים מהם ממוצא ביזנטי והשלישי עבר תחנות רבות וכנראה גם בביזנטיון. זאת אומרת, זה מתאים למקום המשוער של אלעזר שמזכיר בין היתר מילים בערבית ומזכיר נהוגים של אנשים במצרים, כך שאנחנו נראים שהוא לפחות היה באזור לתקופה מסוימת. ובשורות אלה מסרטט המחבר, וגם הזמנים די מתאימים. תמונה של גלות מעיקה שהובילה להזנחת המדעים שאותם טיפח הרמב״ם כחלק ממורשת עתיקה, זו לשונו. וגם הרב זל נמשך בזה אחר רבינו הקדוש, רבינו ורב אשי, ו-
וגם אני בראותי כי הגלות והשיבוד הולך ורב, עברית לא לכמרי חלקה פה, הולך ורב בעוונותינו, והחוכמות הולכות ומתמעטות, גם דברי הרב אינם מספיקות, אלא ליחידים השרידים אחד מאלף אלפים, באתי להעיר הלומד בו פרק על פרק, כדי שלא תאבד האמונה האמיתית ברוב תרדותינו. אברהם אפשטיין היה משוכנע שמילים אלה יצאו מקולמוסו של אלעזר שלנו. בפועל הראיות רחוקות מלהיות מכריעות. מבחינה עניינית ראוי לציין שהערות כגון אלה הפכו למעין הביטויים שגרתיים יחסית בקרב הרציונליסטים בימי הביניים. מכל מקום, גם אם המחבר הפירוש למור נבוכים אינו מחבר ספר סוף נות פניח, ברור שהאחרון השתדל להבטיח שלא תאבד האמונה האמיתית מרוב תרדותינו. וכאן תמונה נקודה מעניינת בסיפור שלנו. בחירתו להעמיד את יצירתו הפרשנית של רש"י כמטרה אליה הוא מכוון את חצי ביקורתו. בחירה זו עשויה ללמד שאלעזר ראה עצמו כמי שעוקב אחר דרכו של אברהם בתקופה שבה נתיביה הראויים של היהדות, אותם שקד הרמב"ם לסלול, הלכו וטושטשו. לא ברור איזה מידה של סיכון הוא נטל על עצמו בעשותו, כן זוהי שאלה מרתקת ומענה עליה דורש בנפרד. כמה דברי סיכום. בשלהי ימי הביניים אנו עדים למאבק שתכליתו לעשות נפשות במרחב הציבורי היהודי. במאבק זה השתתפו בתור אלו שכתבו ספרים קנוניים, רש"י, רבי אברהם בן עזרא, רמב"ם, אולי צריך להוסיף את רמב"ן, ספר זוהר. בכל מקרה, אלעזר תרם לוויכוח בזה, שבחיבורו מזכיר את השפעת הרמב"ם עליו כמעט בכל פנייה. אבל הוא גם תרם על ידי הפגנת ביקורות כלפי מה שהוא החשיב כיסודות בלתי רציונליים הטמונים במדרשים שרש"י נשען עליהם, תוך שהוא נעזר בנשך ההגחכה. ראוי נראה לי להיזכר בהבחנתו של ליאו שטראוס שכתב בהשראת לסינג. זה היה קצת קשה לתרגם, אז אני אקריא באנגלית. The Enlightenment had to laugh orthodoxy out of the position from which it could not be driven by any other means. The critique has a prospect of success not by direct argumentation, but only by virtue of the mockery that lends spice to the arguments and lodges them firmly in the hearer's mind. בנוגע לאלעזר, הרי שהוא אכן אימץ טיעונים ישירים, direct argumentation, פרשניים ותיאולוגיים, בהתייחסותו לפירושי רש"י, אלא הוא גם ניסה לעודד את קוראיו לצחוק על רש"י. וכך הוא הטמיע, לשונו של שטראוס, הוא הטמיע את השגותיו בנפשם. במבוא לספרו, Laughter in the Middle Ages and Early Modern Times, Epistemology of a Fundamental Human Behavior, Its Meaning and Consequences, אולי זה גם צחוק, אלברכט קלאסן מציין שאלו אשר צוחקים, אני מצטט, מצרפים עצמם לקהילה או מזמינים אחרים ליצור קהילה חדשה, שכן הצחוק מפריד ומכליל. כחלק ממאמציו להפיץ את ההשכלה, אלעזר סבר שיהיה מוטב ואולי אף מן ההכרח לבנות קהילה או להרחיב את הקהילה של אלו הצוחקים והשמים ללעג את פירושו של רש"י לתורה. השאלה מדוע הייתה זו משימה עבורו מחייבת התבוננות, אולם עלינו לקחת בחשבון את האפשרות שהרטוריקה יוצאת הדופן כנגד רש"י נבעה מהכרתו שההשקפות הבלתי נאורות ביחס לתורה או למעשה ביחס ליהדות בכללה, שאותן הפירוש לתורה קיבלו, חולשות אט אט על פני חלקים נרחבים של החברה היהודית, והן עושות צעדים בטוחים בימיו לעבר ניצחון מכריע. תודה.